שלוש מתנות הקדוש ברוך הוא נותן על ידי ייסורים. מהם השלוש מתנות? תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. אלו שלוש מתנות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו רק על ידי ייסורים. ולמה זה ככה, ריבונו של עולם? אני לא מבין. אתה רוצה לתת מתנה, קובי? תן מתנה בכיף. מתנה נותנים כי אוהבים, כי רוצים לתת. נכון לא לשמשון? כמו שהיה איזה אחד, הגיע מחוץ לארץ אחרי שנים שלא ראה את חבר שלו, אומרים לו טלפון. דודי, הגעתי לארץ, אני מגיע אליך. בלי התראה, בלי הזמנה, שום דבר. הוא פשוט נוחת עליו. שבע בערב, הוא אומר לו, תכין ארוחת ערב, אני מגיע. לא שואל אותו, אשתך, ילדים, זה בסדר? אני בדרך. ראית מה זה? אמר לו, אין בעיה, איפה אתה גר? אמר לו, ברחוב כך וכך, בבניין מספר כך וכך, כשאתה מגיע לדלת, תפתח אותה עם הרגל, כשאתה מגיע לזה, תפתח גם כן עם הרגל. אומר לו, לא הבנתי, מה זה? כל אותך מהרגל, אין לכם ידיים? אמר לו, נשמה תורה בידיים, אתה מחזיק את המתנה בידיים. אתה חושב, תבוא לפה, תעשה מה שאתה רוצה. אתה רוצה לבוא, נשמה תורה. ככה מביאים מתנות, קובי? מתנות מביאים ש... מרצון מביא מתנות, לא דורשים מתנות. אבל הוא לא היה פרייר. הכל אצלכם ברגליים, הוא שואל אותו. כשאתה נכנס למעלית עם האף, מה זה הדבר הזה? מתנות נותנים מרצון. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו? אתה יודע מה? שלוש מתנות, תקבלו אותם על ידי איסורים. למה ככה? כי הקדוש ברוך הוא ידע שכדי שנעריך את המתנות האלו, צריך להשקיע. כשאדם מושקע בדבר, הוא מעריך אותו. תראו מה זה אישה בהיריון, שתבח שמולה 9 חודשים. 9 חודשים הריון. אחרי 9 חודשים, גם כן הלידה עצמה, לא פשוטה. הלידה עצמה לא פשוטה. אתה רואה מה זה, כמה צירים, וכמה זה, ועד ש... וכמה סכנה יש בדבר, וכמה כאבים, ולא פשוט. תן לגבר ללכת עם אבטיח קשור לבטן. כמה זמן הוא יכול ללכת עם האבטיח הזה? 9 קילו. כמה זמן? תוך כדי אוכל את האבטיח. אישה שעוברת הריון ועוברת לידה, תבוא לאישה בבני ברק, M16, יש לה 16 ילדים. יבוא אליה עכשיו יהודי אמריקאי מחוץ לארץ, עם מזוודה $2 מיליון. אומרת, תקשיבי, הוא מספר לה שהוא חסוך בנים, אם אפשר אחד מהילדים, לא אכפת לי, תביא לי את הקטן הכי מעצבן, תביא את הגדול, מי שאת רוצה. קחי את המזוודה הזאת, תני לי אחד מהילדים. מה אתם אומרים? מה היא תגיד לו? יש פה מזוודה, $2 מיליון, תני לי אחד מהילדים. לא אכפת לי, ההוא עם השם הכי ארוך, מי שאת רוצה. כל אחד שתתני לי, אני מוכן. מה היא תגיד לו? יש לך 16 ילדים, ריבונו של עולם, חמסה בן עינק, אבל... אחד! תני לי אחד שיהיה שלי! $2 מיליון! מה היא תגיד לו? בעלה ייתן 2. אבל אמא תגיד... יש לי עוד 4. חכה לאבא מתוק. אם יש עוד מזוודה, אז הוא ייתן עוד 1. יש עוד מזוודה? הוא ישאל אותו ישר, יש עוד מזוודה? אני אתן לך עוד 1. מה תעשה אם אחד לא יהיה לו אח? אבל האישה לא תהיה מוכנה. היא לא תהיה מוכנה. למה היא לא תהיה מוכנה, אמא? למה אמא לא תהיה מוכנה לתת אחד מהילדים שלה? נשמה תורה, היא השקיעה, היא השקיעה, היא השקיעה. היא מושקעת בילד. כל ילד שיש לה, היא מושקעת בו. אתם קולטים מה זה? כל ילד שיש לה, היא מושקעת בו. לפני שהוא הגיע לעולם. יש כאלה הורים, אבות, שהוא מסתכל על הילד שלו בגיל חודש. הוא אומר לך, זה עדיין לא זה. אין לי את הסנטימנטים אליו. אין לי, עוד לא נקשרו הרגשות. זה עדיין לא זה, הוא קצת גם לא, הוא קובצ'אץ'. יקבל צורה, יתחיל להסתכל, יתחיל לראות עולם, תקשר. עד שהוא מנסה לעשות משהו, להגיד לו, אשתו מנהלת איתו כבר שיחה? כאילו אתה שומע, אתה חושב היא מנהלת עם הבוס שיחה. איזה מילים, איך היה בגן, אין לו גן. מה אכלתם? הוא לא אוכל. מדברת איתו, ומה היה, ואיך היה, ואיזה שיחות, אה? ואבא מה, כשהוא רואה אותו, גוצ'ו, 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 גוצ'ו. זהו. אם אבא היה מגדל ילדים, מה ידע לדבר? גוצ'ו, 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 זהו, זה מה שהוא ידע להגיד. מזל שהאמא מגדלת, שיש לו אוצר מילים גדול. מה ידע להגיד?
זהו, גוג'ו, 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 גוג'ו. אתה מבין? מזל שהאימא, נכון? לפעמים אדם כועס על אשתו, כמה את מדברת? בזכות האימא הזאת, הילד שלך לא אילם. אתה מבין? גם אם אתה היית מגדל אותו, היינו רק שומעים את הקול שלו, לא היינו מבינים מה הוא אומר אבל. אז היא מושקעת, האימא הזאת, היא לא מוכנה לוותר על שום ילד, למה? כי היא מושקעת. אומר הרב דסלר, נשמה תורה, תדע לך, כשאתה מושקע, אתה אוהב. תשקיע ברכב שלך, אתה אוהב את הרכב. תשקיע בילדים שלך, אתה אוהב את הילדים. תשקיע באשתך, אתה אוהב את אשתך. נתינה מולידה אהבה. כשאתה מושקע, אתה אוהב. אתה רוצה לאהוב את אשתך, אישה רוצה לאהוב את בעלה, מה היא צריכה לעשות? להשקיע. מאוד פשוט. מאוד מאוד פשוט. לא לחפש שהצד השני ישקיע. אנחנו מחפשים מה אני יכול לקחת, מה אני יכול לקבל. אנחנו כל הזמן מחפשים מה לקחת ומה לקבל, ואנחנו מפספסים בכלל את ה... איך את רוצה שאני אוהב אותך, אם את לא מכינה לי ארוחת ערב? נשמה תורה זה לא קשור בכלל. כדי לאהוב אותה, אתה צריך להכין לה ארוחת ערב. אתם מבינים מה זה? זה ההפך מה שאנחנו מבינים בכלל.